שמעון בן ליאת, רפואה שלמה, יהיה לו אמן. כולנו ניתן לו מצווה אחת שלנו. לילד הזה עבר תאונת דרכים, נכון? כל אחד נותן לו מצווה אחת, אני נותן לו מצווה אחת. כל אחד נותן לו מצווה. רפואה תראי למעניה, נאמר רפואה תראי לנפשי פתח שער שוכר במרומים פתח שער רב שוכר במרומים עליו דח שמחה דח אין מרחם בלעדיו אין מרחם בינה. ברוך שמו השם, שלח רפואה שלמה כל חולי עמו ישראל, אמן. שהרופאים יהיו מובטלים, אמן. ניתן להם אבטלה גבוהה, 30-40 אלף, רק שיהיו מובטלים. כל הרופאים יהיו מובטלים. זה אנחנו נמצאים בחנוכה. חנוכה תמיד הולכת עם פרשת וישב. תמיד. כי שתיהם מלמדים את אותו מסר, אותו הנהגה אלוקית. שתיהם מלמדים אותנו שמתוך חשיכה בראתי לך אור. דע לך, כל האור שלך בחיים אני בורא אותו רק מהחושך שיהיה לך. אתה רוצה הצלחות בחיים, אתה חייב לעבור כישלונות. קבל אותם באמונה. כל האור של האדם בחיים כי ישב בחושך, השם אור לי. אני אביא לך פיתורים, אני אביא לך בעל עם הילדים, תקבל את זה באמונה, תראה איזה אור יהיה לך אחר כך. רק ככה השם בורא את האור. יוצר אור ובורא חושך. באיזה הפרשה שלנו? פרשת וישב. באיזה החושך עובר המשפחת יעקב אבינו. איזה חושך. איזה שטן נכנס בהם. הולכים אחים צדיקים, זורקים את אח שלהם לבור, באכזריות. מאור החיים הקדוש ברוב שנאה וכעס, הפשיטו לו את התחתונים, את הגופים. והפשיטו את יוסף, את כותרתו, את כתרתו, מה זה את לרבות. מאור החיים הקדוש ברוב ששנאו אותו, הכל לקחו לו, ערום זרקו אותו. ושמעון היה מצליף בו אבנים. שמעון לקח אבנים, היה לזרוק בו ברבור. לוי היה משסה בו כלבים. לוי אמר לכלבים, פיטבולים, תאכלו אותו, תאכלו אותו. שלא יישאר גופה לאבא, תאכלו אותו. אכזריות שאפשר להבין אותה. אנשים צדיקים. אי אפשר להבין את זה, אי אפשר. הולכים, מרמים את אבא שלהם הזקן, מביימים את המוות שלו. מטבלים כותונת באדם, הקרנה. הכתונת בנך אם לא בהכיריה, ויאמר, כתונת בני, חי רע חלתו. תערוב תורף יוסף, ויקרא יעקב שימותיו, וישים כסה במותניו, ויתאבל על בן ואמן. רואים את האבא שלהם הזקן, יושב, בוכה, זועק, למה כל כך בחמה? התנאים איבדו 10 ילדים. רבי יוחנן הגמרא אומר, 10 ילדים מתו לו. היה הולך לנחם אנשים עם השם של הבן האחרון של השמת, נשרף בתוך חבית זפת רותחת. מה תראו רבותיי, קבל הכל באהבה, קבל הכל באהבה.
אז למה יעקב אבינו בן אחד הלך לו ככה? לא רוצה להתנחם, נהיה עצוב, קרע את הבגדים, לא רוצה להתנחם. חז"ל כתוב, רבי אלעזר מגרמזיה, בעל הרוקח מביא, היה זועק, יוסף, יוסף, בוא ספור דמעותיי. ידעתי כי ברוב עוונותיי אליך הדבר הזה, מאשים את עצמו, רק אני אשם, רק אני אשם. הוא אומר רבי אלעזר מגרמזיה, וכשראו כל בני יעקב צרת אביהם וינחמו, הצער שלהם ראו אותו מה עובר עליו. ויבכו בכי גדול. ויקום יהודה ויקח את ראש אביו מעל פני האדמה וישם אותו בין ברכיו. ויסר את דמעות אביו מלחיו, ויבכי יהודה בכי גדול. וראש אביו על ברכיו דומם כאבן. קח את אבא שלו, שם אותו על הברכיים שלו, את הראש שלו, מנטף אותו, מגב לו את הדמעות. מה עשיתי, אומר יהודה? מה עשיתי? מה עשיתי? איזה טעות עשיתי? אמרו רבותינו. אבל למה ככה יעקב נכנס לכזה משבר כזה? אמרו רבותינו, יעקב אבינו אומר עליה הבטחה מהקדוש ברוך הוא. הבטיחני הקדוש ברוך הוא ב12 שבטים. ואם את אחד מהם, אני מת בשתי עולמות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני מביא לך 12 שבטים. אחד ימות, זאת אומרת שאתה נכשלת. אתה מאבד גם את העולם הזה, גם את העולם הבא. אתה הולך לשאול. אתה הרסת את כל מה שעשו אברהם ויצחק. הדאוד הכתיב כי ירד אל בני אבל שאולה ואין שאולה לגיהנום. מה אני הולך גיהנום? הקדוש ברוך הוא אמר לי יש לך 12 שבטים, אתה הצלחת בה. לא הבאת 12 שבטים, אתה כישלון. שמה נסעתי שתי אחיות, רגע שכחתי שתי אחיות, ככה קרה לי. היה ממהן להתנחם, נפל, נשבר באמונה, נשבר בביטחון, נשבר בשמחת חיים, הסתלקה מן השכינה. 22 שנה השם לא מדבר איתך יותר. לא מדבר איתך יותר. אתה לא מאמין בי? נפל באמונה. נשבר יעקב אבינו. אמרו רבותינו, איזה חושך נפל למשפחה הזאת. יהודה ראה ככה, אמר רבותיי בואו נתפזר כולנו, כל אחד יברח למקום אחר בארץ. שכל זמן שאנחנו מכונסים, השטר מצוי להיגבות. מכרנו אותו ביחד, השם יעניש אותנו ביחד. בואו נסנדל את השם, נלך כל אחד לפינה אחרת בעולם, ככה השם לא יכול לעניש אותנו. כי השם תמיד מעניש מידה כנגד מידה. היינו ביחד, מכרנו אותו, אנחנו צריכים להעניש ביחד. אמר לו השם, אתה יכול לברוח, מעיני אתה יכול לברוח. עוד 22 שנה אני אתפוס אתכם ביחד, לא עכשיו. חכה לכם 22 שנה, יש לי זמן. לא אומר לשום מקום. יהיה רעב בארץ, כולכם תבואו, תלכו למצרים, שמה נפעם בכם. אתם גרדתם לאבא שלכם לקרוע את הבגדים, ויקרעו בגדיהם. אתם תקרעו את כל הבגדים שלכם. פה על אדם משלם לו. לא תברח ממני, אומר השם. אתה לא יכול לסנדל את השם. אז כל המשפחה התפרדה. כל המשפחה. יעקב אבינו בשקו בתעניתו. ראובן בשקו בתעניתו. יהודה אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תיגנת את אביך. לא ידעת מה זה צער גידול בנים. אתה תוליד בנים, תקבור שתי בנים. ואתה תדע מה זה צער גידול בנים. מתו לו עין ועונה, עוד שתי נכדים של יעקב אבינו מתו. מה כל המשפחה, איזה חושך היה להם. ובכל החושך הזה, הקדוש ברוך הוא מה עושה, אומר רבותינו? בורא אורו של משיח. אני בורא את משיח בן יוסף. אני בורא את משיח בן יוסף. ואני עוסק להמליך את יוסף. מאוד אתם תראו איזה אור גדול יהיה לכם. יבוא יוסף יהיה מלך אימפריאליסט, 80 שנה של מלכות הוא יקבל. הוא יביא אתכם בכבוד למצרים. כמו שאומר לו פרעה, בטב הארץ הושב את אביך ואת אחיך, ואם ידעת ויש בם אנשי חיל, ושמתם שרי מקנה על אשר לי. ורבותינו לא הייתה בריאה שראתה כבוד כמו יעקב כשירד למצרים, כל מצרים יצאו לקראתו. מי ראה יוסף יוצא ואינו יוצא?
במקום שירד עם שרשראות של ברזל, זכותו עמדה לו. עוד 2 שבטים אני מכניס לך לעם ישראל, אתה פחדת 2 בת שבט אחד, עוד 2 אני מביא לך, מנשה ואפרים. מהחושך הזה איזה אור נהיה להם, איזה אור. איזה אור. כל המשפחה התלכדה בחזרה. כי הולכים בחושך יראו אור גדול, תדע לך, לפי החושך ככה האור שאני אתן לך. היחידי שלא נשבר בחושך זה יוסף. יעקב נשבר, ראובן נשבר, שמעון נשבר, כולם נשבר. היחידי שלא נשבר זה יוסף הצדיק. וישב את יוסף האיש מצליח. איך מצליח? הוא מנקה שירותים. בכלא. הוא לא בהייטק. הוא לא בדירקטוריון של בנק הפועלים. איך הוא מצליח? הוא מנקה שירותים בכלא. שמח, אומר המדרש. שמח, שים אותו בית האסורים. אני שמח, אני יודע, החושך הזה יביא לי אור גדול. מתי, איך, לא יודע. הוא מהגר שבא מארץ אחרת, זרוק בכלא. עכשיו יש איזה אריתראי, אחד זרוק בבית סוהר, מישהו אכפת לו ממנו? מישהו ישאל עליו בכלל? יש איזה עיתונאי התעניין בו? זרוק בכלא, יכול לזרוק שם 100 שנה. זרקו אותו בכלא, גם פה לא עשיתי מאומה, כי שמו אותי בבור הזה, כלום לא עשיתי. אף אחד לא ישאל עליו, נער עברי, עבד לשר הטבחים. אמר יוסף, אני יודע, אלוהים הולך להביא לי אור כזה גדול, כזה אור גדול להביא. רק אני אשאר שמח. רק אני אשאר עם אמונה בשם. עד כדי כך הוא רואה אנשים בכלא מצורברכים, הוא אומר להם, חבר'ה, למה פניכם בעיים היום? למה אתם מחייכים? מה מחייכים? אנחנו בתוך בור. זה לא כלא כמו של ימינו, יש חצר, יש קנטינה, זה בור, אומר רש"י, לא רואים את השמש. לא רואים את השמש, אין טיילים בחצר, אין דבר כזה. פה זה קטנות, יש להם מטבח בחדר, הם עושים המבורגרים. למה איך לא? יש טלוויזיה בחדר היום פה. צלעק לא, בסירים 12 שנה הוא היה. היינו בקבל רגלו, ברזל בא נפשו, עד בו דברו, אמרת השם צרפתיו. 12 שנה הוא הולך עם הזיקים על הידיים. עם כדור ברזל גדול, כל מקום שהוא הולך סוחב איתו כדור ברזל שהוא לא יברח. ככה קבל לרגליים שלו. 12 שנה ככה, הולך לשירותים מזיקים, יוצא מהשירותים, מתקלח עם מזיקים. כבלים שמו לו על הידיים. 12 שנה, והוא רק צוחק. השם מצליח, האיש מצליח, מה זה מצליח? איפה הגדרה? אין מצליח בתורה. רק אצל בן אדם אחד כתוב היה מצליח. יוסף הצדיק. ובתוך בית סוהר הוא שמח. הוא אומר, החושך הזה יביא לי אור גדול עוד. רק אני אשאר עם השם, איזה אור יבוא לי. הולכים בחושך יראו אור גדול, מתוך חשיכה בראתי לך אורה. זה החנוכה. מה זה חנוכה? מצוותם יש תשכח עמה. מתי מדליקים נהיה חנוכה? נהיה חושך. נהיה חושך. לא הולך לך בחיים. שים חנוכיה בצד שמאל. מה זה שמאל? שמאל דוחה. מה לא הולך לך בחיים? עכשיו תעשה לי ריקודים. עכשיו תעשה לי שירים. כי רק מהכישלונות אני בורא לך הצלחות. רק מהפיתורים שקיבלת אותם בשמחה תקבל עכשיו עסק שייתן לך פי 2 משכורת משהיית עובד שכיר. רק עכשיו אני אתן לך ביזנס. רק מהבעיה שקיבלת אותה בשמחת הלב. לא האשמת אף אחד, לא את עצמך ולא את המנהלים ולא את המלשינים, שום דבר. השם עשה לי את החושך הזה לתת לי אור. השם רוצה לתת לי אור. ככה השם ברא את העולם ויהי ערב ויהי בוקר. אם לא יהיה ערב לא יהיה בוקר. אם לא יהיה שקיעה לא יהיה זריחה. ככה השם ברא את הקוסמוס. צריך שיהיה שקיעה כדי שתהיה זריחה. ויוסף ידע, הוא לא נשבר. הוא היה צריך להגיד לעצמו, זהו, אני אעבוד פה, אני גם הוא פה, איזה עבירות עשיתי, השם זרק אותי, אני פה בלי תורה, בלי בית כנסת, בלי רבנים, בלי מזוזה, בלי ציצית, כלום לא היה לו. תבינו מה זה במצרים. מצרים, ישים אותך בצפון קוריאה היום. מה כלום, אין לך כלום, שום תורה, שום מצוות שלה.
הוא אומר, אני לא יודע, אלוהים איתי בלב, אני נשאר שמח. אני נשאר שמח, אומר יוסף הצדיק. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אני אתן לך מה שעוד בריאה בעולם לא קיבלה. מה שאף בריאה בעולם לא קיבלה. לא היה מלך בעולם ששלט 80 שנה, לא היה. מגיל 30 עד גיל 110. בלי אופוזיציה. אמר לו פרעה, בלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו בכל ארץ מצרים. שליט אבסולוטי אתה. בלי בחירות. 80 שנה מלך. משפחה שלך, העיניים לא ישלטו בהם כבר. לא תשלוט בהם עין הרע. וידגו לרוב כמו דגים. כמו דגים הם יהיו. למה? הוא קיבל את החושך שלו בשמחה. את הבעיה שלו הוא קיבל בשמחה. זה כל החג החנוכה אמרו רבותינו, חנוכה לעולם לא יתבטל, כי חנוכה מלמד איך קונים עולם הבא. איך קונים עולם הבא? איפה לא הלך לך והיית שמח. הפכת מספדי למחולית, מה שמעצים אותך עשית את זה ריקודים. יש לך ילד בבית, בן 25, לא עובד, לא עושה כלום, כל היום יושב בבית, רק מתעצבן, רק מכאלה, רק סרטים, נטפליקס כל היום. אתה אוכל את הלב שלך, תראה מה זה חמור גדול הזה, בן 25, לא עובד, לא עוקר כולם ב2 בצהריים, מה עושה עם עצמו? את זה אתה הופך לשמחה. איזה יופי השם, יש כל הזמן מישהו בבית, תמיד לא משעמם בבית, איזה יופי השם. יש מישהו שומר על הבית תמיד. זה נקרא, אומר רבי נחמן מברסלב, שהאדם מהפך יגון לשמחה. לוקח את מה שמצער אותו, הופך אותו לשמח. פיטרו אותך מהעבודה, לא עוול בכפיך, אז היית עובד נעים. אללה השם, אני בטוח שאתה רוצה לתת לי עבודה פי 100 יותר טובה. אללה השם, אני יודע שאתה דואג לי. אתה הופך את זה לשמחה. הפכת מספדי למחולי. בערב לנביחי לבוקר הנה. למה בכיתי בלילה כדי שאני אוכל לרקוד בבוקר? זה כל חנוכה. איפה מדליקים את החנוכיה? נמוך למטה, מתחת 10 טפחים. הגמרא אומרת ש10 טפחים האדמה מקוללת. ארורה אדמה בעבורך. אז מעולם לא ירדה שכינה למטה מ10. שכינה לא יורדת למטה מ10. אדם רוצה לירק ברחוב, צריך להתכופף פחות מגובה מטר לירק. שם תדליק חנוכה, איפה לא הולך לך? לא מוצא עבודה כבר 3 חודשים, מסתובב, הולך, בא, כל רעיון שאתה הולך, הוא כאן נחשוב, נראה. כל פעם שאתה בא לבית שלך, נו, איך היה ברעיון אשתך אומרת לך? הוא עוד יותר אוכל לך את הלב. ואתה הופך את זה לשמחה. לא נכנס לעצבות, לא למרמור, לא לעצבנות, לא רוצה לסמים, לא שטויות. שם יתברך, אתה כל כך אוהב אותי, שאתה רוצה לתת לי כסף בלי לעבוד. הוא אומר, כולם יעבדו יביאו כסף, ואתה לא תעבוד קבל כסף. איך אתה אוהב אותי, השם? וואי, איך אתה אוהב אותי. את הבעיה אתה הופך לישועה. זה נקרא ששון ושמחה ישיגו ונסו יגון מונחה. אתה מכניס את היגון לתוך השמחה. זה תכלית בריאת העולם, מרבי נחמן מברסלב. תכלית בריאת העולם הייתה להפך יגון והנחה לשמחה. להפוך מרירות למתיקה. שזה אני בראתי את העולם, אומר השם. ואני מבטיח לך שאתה תעשה את זה, אתה תקבל כאלה מתנות ממני, אומר השם. כזה אור יבוא לך בחיים. יוסף היחידי שלו נשבר. כולם נשברו. לכן יעקב אומר, רב עוד יוסף בני חי, גדול כוחו ממני, אומר רש"י. עבר אותי. הוא לא נשבר, הוא לא נפל לעצבות. אין שום עצבות. עד כדי כך, רש"י אומר, ויהי אחר הדברים האלה ותישא אש זדונה ותנהל יוסף. אבל זה אחרי הדברים האלה. אומר רש"י, הוא רואה דברים מהשם. איזה רואה דברים? הוא אומר, אני לא מבין. סבא שלי התנסה. אברהם אבינו, אבי יעקב התנסה.
יצחק אבינו התנסה. למה אני לא מתנסה בכלום? למה הכל כיף לי בחיים אני? ככה אומר רש"י. אומר, הם עברו ניסיונות, אני לא עובר ניסיונות, למה? אז זרקו אותך לבור, האחים שלך הצליפו בך, בחרו אותך לעזה, לערבים בחרו אותך, קנו נעליים בכסף. לא, זה לא ניסיון, לא מרגיש רע לי בחיים. למה השם לא מנסה אותי בכלום? הוא אמר, למה? לא, השם ככה, יאללה, אני מגרה בך את הדוב, ותישא זונה ואת עיני על יוסף. הוא לא מרגיש שרע לו בחיים, כיף לי, איזה כיף לי. למה? כי יוסף הצדיק ידע. אתה רוצה להביא את האור מהר? אתה רוצה לשנע אותו מהר? השמחה תשנע עליך את האור, תגלול את החושך מהר, תביא לך את האור. גולל אור מפני חושך. הקדוש ברוך הוא יגלגל לך את החושך מהר, ויביא לך את האור. רק תשאר עם מצב רוח, תשאר עם שמחת חיים, תשאר עם חיוך, תשאר עם רוח שמחה. זה כל חנוכה בא למת האדם. חנוכה בא למת האדם. איפה שלא הולך לך בחיים, אני רוצה לראות לך שמח. שאתה מבין שאתה לא פועל כלום בחיים, הכל אני עושה. ואני החלטתי פה, אתה לא תצליח, כי אני רוצה שתצליח מקום אחר. מקבל את זה בהסכמה, מקבל את זה בהסכמה. זה אמרו רבותינו, ויוסף היה במצרים, הוא יוסף בבית המלכות, הוא יוסף בבית אביו, הוא יוסף בבית האסורים, אותו שמחת חיים. איפה תשים אותו אני יודע, השם איתי, השם לא עוזב אותי. ויהי השם את יוסף, השם תמיד איתי. אני אהיה בצוהר, אני אצא מהבצוהר הזה, ואני אצא פה מלך עוד לא. יום אחד אני אהיה מלך. אבל לא קצו לך את העונש, לא צריך, השם יקצוב את הכל, השם יסדר את הכל. זה עבודת החיים שלנו, לא לכם. זה עבודת החיים שלנו. זה לגן חנוכה, זה חג שישאר אפילו בימות המשיח. כל המועדים בטלים עתיד לנו. חנוכה פורים אינם בטלים. מתי השם יתברך מאוהב באדם? מתי? ואהבת את השם אלוהיך, אפילו נותן ממונך, נותן מה שלקחתי לך בחיים, אני רוצה לראות אותה שמח עדיין. זאת שאתה אוהב אותי עדיין. אין אהבה זו ניכרת, אלא בשעת וחג בצער. באמת שואלים רבותינו, איך יוסף הצליח? איך יוסף הצליח להישאר ככה שמח? איך יכול אדם לילה אחד במעצר? אומר השם, מתי אתה מוציא אותי מפה כבר? וואי, בלי תפילין, בלי... איך אני יוצא מפה? לילה אחד במעצר רק. איך הוא נשאר שמח? מאושר, רוקד, צועק. ויתן חינו בעיני שר בית הסוהר, כולם מוצא חן, הוא מצחיק את כולם. איך יכול להיות, אומרים רבותינו? בלי תורה, בלי תפילה, בלי בית כנסת, בלי שיעורי תורה, בלי רבנים, בלי תפילין, בלי ציצית, איך? אומרים רבותינו, ויהי השם את יוסף, אומר רש"י הקדוש, ויהי השם את שם שמיים שגור בפיו. הוא לא מפסיק לדבר עם השם שנייה אחת. שלא ישמו של הקדוש ברוך הוא זז מפיו, אומר רש"י. היה נכנס לאדונו לשמשו, היה נכנס לאדון שהוא למזוג לו כוס תה, והיה מלחש ואומר, מדבר לעצמו, ריבון העולמים, אתה הוא ביטחוני, אתה הוא פתרוני, תן לי תלחין לחסד רחמים בעיניך ובעיני כל רעי ובעיני פוטיפר אדוני. בוא זה כוס תה. אתה מרגיש עזרה שאתה צריך למזוג כוס תה? לא. מה, אני לא נורמלי? אני יודע שאתה למזוג כוס תה, מה בא? לא צריך עזרה, לא. יוסף מוזה כוס תה, אומר השם, תעשה שאני אעשה לו כוס תה טעים שהוא ייהנה מזה. אנא השם, אתה ביטחוני, אתה פתרוני. להראות לך דברים הכי פשוטים. הוא כל הזמן היה מדבר עם השם. קושר נעלה עם השם, שאני אצליח לקשור את הנעלה עם השם, תעזור לי. שם שמיים שגור, מה זה שגור? כל הזמן בפה שלו השם.
זה סוד ההצלחה של השמחה. כל הזמן אתה מדבר עם השם, רב נחמן מברסלב, זה כל ההצלחה של יהודי להישאר שמח. אתה לא יכול לנצח את העצבות. ואתה יכול לבקש מהשם שינצח לך את העצבות. אבל אתה כל הזמן מדבר עם השם, לא רק בתפילה, לא רק בבית כנסת, לא רק שאתה הולך לקנות דירה, לא רק שאתה הולך לניתוח, כל פעולה שאתה עושה אתה מדבר עם השם. אתה לוקח את הילדים לבית ספר, השם יברך שמך, שאני אסע לשלום, נעזור לשלום, שאני אשמח עם הילדים בדרך, שאני ישמחו איתי, שיהיה להם מצב רוח. כל הזמן מלביש את הילד בבוקר, השם תעזור לי להלביש את הילדים בבוקר, שיהיו שמחים, שיהיו, שאני מלביש אותם, יהיו נחמדים, אני נחמדים. תראה יוסף מה אומר, היה אומר, ריבון העולמים, אתה הוא ביטחוני, אתה הוא פתרוני, תתנני לחסד רחמים. זה וירא אדוניו כי השם איתו, וכל אשר הוא עושה השם מצליח ביד. בחיים לא ברכה ממנו השמחה, כל הזמן דיבר עם השם. כשאתה לא מדבר עם השם, בא לך עצבות. לכן יברך אתכם כאשר דיבר לכם. לפי הדיבור שלך, ככה אני אברך אותך. כל מקום שתזכיר את שמי, אבוא אליך, ברכתך. כל מה אתה מדבר עם השם. זה היה הכוח של יוסף, זה היה הסוד שלו. אבל לא הבאת השמחה, אף פעם. יודעים, לא, השם, אני לא רוצה להפריע לך, אני אסתדר פה עכשיו, קונן עליים, אני אסתדר, אני לא צריך... תראה כמה עצבות זה הביא לך כקנייה של נעליים, זה פקח איתה לך דור, זה יעצור אותך, זה יפריע לך, זה יצעק עליך. ובני שחסת לכם אותה, השם תעזור לי למצוא נעליים טובות, השם רחום וחנון, אני לא יכול כלום בעולם הזה, אני תלותי, השם, אני צריך אותך, תעזור לי, אתה אבא שלי, אתה אבי, אתה אדוני, אתה מלכי, אתה מרחיים עליי. תראה איזה שמחה לך לקנות נעליים. באיזה נחמדות, באיזה קלות אני אעשה. זה נקרא בכל דרכיך דעהו והוא ישר אורחותיך. אני אשר לך את הכל. הכל יהיה מישור. הכל יהיה לך קל ונעים. לא משנה מה אתה עובר. רק דבר איתי, אומר השם. וזה מה שאומר רבנו משלי הקדוש. על פי השם יסחו, על פי השם יחנו. מה התזוזה שלך בחיים? דבר עם השם. מחפש חניה. להשם נמצא לי חניה, השם ברך שמך, אתה בדקה מוצא לי חניה. דיברת עם השם. אפילו אם לא מצאת חניה, הכל ילך לך בשמחה. לא תתעצבן שאתה לא מוצא חניה. למה דיברת עם השם? הכוח להישאר עם שמחה, עם אמונה, והאמנתי כי אדבר. לא תדבר, לא תשך אמונה. זה היה יוסף הצדיק. הוא לא הפסיק לדבר אל השם. הוא לא ראה באיזה עול. אתם אומרים, וואלה, הרב הזה מפיל עלינו עכשיו תיק. כל הזמן לדבר אל השם, אין לי כוח. לא, זה לא משהו עול, זה הכי כיף בעולם. שאתה יודע, כל הזמן כי אתה עימדי, כל הזמן אתה לידי השם. כל הזמן אתה הייתי יכול לדבר איתך כל הזמן. כל הזמן אני יכול לדבר איתך. איזה כיף זה שאתה יודע שכל הזמן יש לך מישהו. אתה לעולם לא לבד. בחיים אתה לא לבד. תמיד יש איתך מישהו. מי זה המישהו הזה? מלך העולם הוא איתך. רק תזכיר אותי. תזכיר אותי, אבוא אליך. בכל מקום שתזכיר את שמי, אבוא אליך. קרוב השם לכל קורב. רק תקרא לי, לא תקרא לי, אני לא בא. אני לא דוחף את עצמי לאיפה שלא רוצים אותי. אתה נוסע עם אשתך באוטו, אתה לא מדבר איתה. נוסע לתל אביב נגיד. לנעמל בתל אביב, הוא אומר בוא נאכל שם, יש שם איזו מסעדה טובה. וכל הדרך אתה לא מדבר איתה. תגיד לי מה, אתה כועס עליי? לא, לוקח אותך למסעדה לבן, אז למה אתה לא מדבר מילה? נכון? יוסי, נכון או לא? ככה הקדוש ברוך הוא יושב לידך כל הזמן, אתה לא מדבר איתי, אתה כועס עליי? למה אתה לא מדבר איתי יום אחד? תגיד לי איזה מילה, תגיד איזה מילה על השם. כמה אני אוהב אותך, כמה אתה טוב איתי השם, איך הצלת אותי פה, איך אתה עוזר לי פה, איך אתה רחמן עליי, איך אתה מאוהב בי השם, איך אתה אובססיבי אליי, אתה לא? אילו יודע כמה השם אוהב אותו.
אילו יודע השם אוהב אותו, אילו יודע כמה השם אוהב אותו, אילו יודע השם אוהב אותו, היה שמח ורוקד, שמח ורוקד 120 שנה, היה שמח ורוקד 120 שנה. אילו יודע מה זו אמונה, אילו יודע מה זו אמונה, אילו יודע מה זו אמונה, יודע מה זו אמונה, היה שמח ורוקד, שמח היה שמח ורוקד. אומר רבנו הבן איש חי, העולם הזה והקיומו והנהגתו תלויה בדיבור של האדם. העולם הזה נברא במאמרות, מאמרו ברא שחקים. 10 מאמרות השם ברא את העולם, ויאמר. כל מה שאתה רוצה אתה צריך דיבור. אתה צריך דיבור, דבר איתי. אומר רבנו הבן איש חי, ולכן נברא העולם בדיבור, וכן העולם שהוא גופו של האדם גם תלוי בדיבור. בזה שאמר ככה עמכם דברים ושומעו אל השם, רק תדבר איתי. אתה תדבר איתי, השמחה לא תלך ממך. לא משנה מה אתה עושה, פועל קטן, פועל גדול, לא דיברת איתי, יבוא הקליפה. כך אומר הרמ"ק, רבי משה קורדוברו. אומר רבנו הרמ"ק, הוא כותב כך, כשאדם מקדים שם שמיים בכל מעשיו, מיד הקליפה מסתלקת. מה זה הקליפה? זה עצבות, זה המיאוס. רק אתה הזכרת את השם, דלקת את האוטו, השם יתברך שמך, ניסע לשלום. הקליפה זה לא יהיה לך עצבות עכשיו, לא יהיה פקקים, לא, אתה תהיה שמח בפקקים. יהיה איזה שיר טוב ברדיו, אתה תהנה מהפקקים. כל פעם שאתה מזכיר את השם, הקליפה מסתלקת. אומנם אם לא יזכיר שם שמיים, יד הרע קופצת ומולכת על הדבר. ישר השטן קופץ על הדבר הזה. אתה הזכרת את השם, הקליפה זזה. זה לא משנה אם אתה הלך לך, לא הלך לך. אתה עם אמונה, אתה עם שמחת חיים, אתה עם מצב רוח, אתה עם שכינה. ולא הזכרת את השם, תהיה עם כללות, כעסים, עצבנות, נקמנות, שמות, שנאת חינם מפה לך. איך אומרים? סטרה אחרה. הכל ייכנס בך. וזה אומר הזוהר הקדוש. ומאן דבני בניין, בעילת קרא בפומי. אתה בונה משהו, אתה עושה בניין. תזכיר בפה שלך, השם. השם, אתה בונה, תבנה לי את הבית, השם, תעשה לי השם. בגין דכתיב, בואי בונה ביתו בלא צדק, וכדין סיעתא דשמיא שרע עליהם. הוא אומר הזוהר מיד, השכינה שרועה על המקום הזה. כשהמכינה עוגה, אומרת השם, יתברך שמך, תעשה שהעוגה תהיה טעימה, תעשה. איזה שכינה תהיה בעוגה הזאת. אפילו אם היא תשרף העוגה הזאת, תעשה עוד עוגה צ'יק אחרת. וקודשה ברכו זמין עלי קדושתה, בקרי עלי שלום דכתיב וידעת כי שלום הוא הולך. והיא לא מזכיר שמה דקודשה ברכו זמין לביתי סטרה עמה השם. והוא לא מזכיר את השם, ישר הסטרה הרבה. סטרה הרבה במריבות, בפירוד, בעצבנות. וכל הזמן דבר עם השם. הכל זה מאהבה של השם אלינו, הוא רוצה שנדבר איתו. הוא נפגע, הוא אלוהים חיים. הוא אלוהים חיים, הוא חי. הוא נפגע עד שלא מדברים איתו. מה אתה לא מדבר איתי? אתה לא פונה אליי. מפני מה נתעקרו האמהות? למה עשו אתכם עקרות, אומר השם? בעת לכם ילדים? לא מדברות איתי. הם נאות, הם עשירות, בעלים שלהם טובים. למה שידברו איתי, אומר השם? הכל הולך להם בחיים. ומה אני אעשה? נציק להם.
השם כל כך אוהב אותך. זה כמו שהבן שלך קטן לא מתייחס אליך, מה אתה עושה? מציק לו, לוקח לו את המשחק, לוקח לו את השוקולד. אבא, תן לי אבא, למה אתה חתן שיקה לאבא, אתה נחתם. למה? אתה צריך יחס ממנו, אתה רוצה תשומת לב ממנו. ככה הקדוש ברוך הוא, רבי אתה לא מדבר איתו, מה עושה? שמתחיל להציק לו. מראש הוא אוהב אותך השם, לא כי הוא כועס עליך. תראה, השם לא מצליח אותי פה. אני מת עליך, אני לא אצליח. אני רוצה שתפנה אליי קצת, דבר איתי. אהבת העולם אהבתנו, הוא מאוהב בך, מה נעשה? הוא בחר בנו. איך אומרים? אדם הולך לבחר, אומר להם, את לא מתחתנת איתי, אני מתאבד. כמה הוא אוהב אותה זה, נכון? ככה השם עלינו, אתם לא מתחתנים איתי, אני מאבד את העולם הזה. אתם לא באים להר סיני לקבל תורה, אני הופך את הכל לטוב ובוא. מה, ככה אתה אוהב אותנו? לא שווה לקרוא, אני רוצה רק אותך. איזה אהבה אוהב אותנו. אתה בחרתנו מרבים, אהבת אותנו ורצית, ורומנתן גדולה לשנה, אהבת אותנו, ורומנתן גדולה לשנה, וקידשתנו במצוותיך, במצוותיך וקרבתנו לעבודתך, והיה בשמך הגדול הגדול והקדוש עלינו קראת בשמך עלינו. וזה אומר רבי נתן, זה הכל קשור לחנוכה. רבי נתן אומר, הנרות זה פתח הבית. פתח של האדם זה הפה שלו. פתח דברך יאיר, אומר רבי נתן. וכמו שהנרות מאירים לך בתוך החושר שלך, כנר מצווה ותורה אור, ככה דרך הדיבור שלך מאיר לך את החיים, אומר רבי נתן. כשאתה פונה להשם, אתה מדבר איתו. וזה בחינת חנוכה. כי הנה חנוכה זה בחינת הדיבור. זה בחינת האור של חנוכה, כנר מצווה ותורה אור. ולכן שדה חנוכה סמוך לפתח הבית. ונאמר פתח דברך יאיר. ועל ידי הנר של חנוכה שהוא בחינת דיבור המאיר. ועל ידי זוכים לדיבור המאיר, והארץ עירה מכבודו. ואומר הרב, ועיקר הכנעת חוכמה יוון הרשעה שהיא זוהמת הנחש. ועל ידי דיבורים קדושים של תפילה. כשאדם מדבר עם השם בתפילה, דיבורים קדושים, הוא מצליח את כל יוון הרשעה. מה זה יוון? טבעתי ביתי תאבד, זה מה שמטביע אותך בייאוש, בעצבות, בחוסר שמחה, באכזבה. זה יוון, חושך. חושך על פני תהום, זה מלכות יוון שהחשיכו עיניהם, מה זה? זה הכל יופי חיצוני שהוא מחשיך את הנשמה, מחשיך את הנשמה. הוא עושה חושך לנשמה, עושה. את החושך הזה איך מסלקים? אתה מדבר להשם, פונה אליו, מדבר איתו. השם, תעזור לי, תהיה איתי, תלך איתי, תבוא איתי, לך למכולת, לאן שאתה הולך, כמו אתה לקח את השם איתך. ולכן, אומר רבי נתן, וזה שכתוב בורא ניב שפתיי, שלום, שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם. שאתה אומר, יש לך את הניב של השפתיים, שאתה יודע להשתמש בשפתיים שלך, יודע לדבר עם השם. ישראל כוחם אלה בפיהם. כל הכוח שלנו זה רק הפה שלנו, לא לכם. רק הפה. אבל מה הפה שלנו? לצעוק, לקלל? מה פתאום? רק דבר אל השם. לפנות לקדוש ברוך הוא, דבר איתו. השם, תשמע, אני צריך עזרה, תעזור לי. ספר לי יהודי עכשיו, הוא אומר לי, הייתי במקום אחר ארצות הברית, לבד, $70 נשאר לי בכיס. לא נשאר לי כלום. אמרתי לשם, אמרתי באמצע הרחוב שם בארצות הברית, רמתי את העיניים, אמרתי השם, אני לבד, אין לי פה אבא, אין לי פה אמא, אין לי אחים, אין לי אחיות. אל תעזבני, אלוהי, אל תתשני, אל תעזב. עוד לא גמרתי לדבר, מישהו צועק לי, יצחק, בוא הנה, פה, אתה באת מישראל, בוא, אני צריך עובד שיעבוד איתי, יעשה פה. אני גובה כסף לישיבות פה מאנשים, בוא תבוא תעבוד איתי.
הוא אומר, נתן לי דירה, עוד לא גמרתי לדבר, הוא אומר. אומר לי, בוא תעבוד, לקח אותי, נתן לי דירה, הזכיר לי איזה סטודיו, לקח אותי ברך, נתן לי 3 ארוחות ביום, נתן לי במסעדות לאכול. הוא אומר לי, לא, אני לא אוכל, אני אוכל את האוכל של אשתי, אני רוצה שאתה אוכל במסעדה. אני מסתכל עליך, אני אוכל במסעדה, מסתכל. עוד לא גמרתי לדבר להשם, הוא אומר. גמרתי, השם, אני פה לבד, שר לי $70 בכיס, מה אני אעשה פה? מה אני אעשה פה? בן אדם אחד צחק לי, בוא הנה, אתה באת מהארץ, נכון, בוא, מצאת חן בעיניי, בוא. טרם יקראו, אני אענה. עוד הם מדברים, אני אשמע. השתבח שמו השם, ברוב האהבה שאוהב אותנו. הוא רק רוצה שנדבר איתו. שבן אדם ינסה, שבוע אחד, נסה, כל מה שאתה עושה, דבר עם השם. כל מה שאתה עושה, אבל. כל פעולה שאתה עושה, צריך להתקלח, דבר עם ואומר, נכנס להתקלח, צריך להתפלל, יהיה רצון לפניך שיכנס לבית המחז ויצא בשלום. אנחנו לא יודעים את כל התפילות, דבר בשפה שלך. שאין לך להתקלח, רצון שאני אהנה מהמקלחת. נמצא מהמקלחת, הולך לאכול ארוחת ערב, השם בר שמך שאני אהנה מהאוכל שתביא לי, שלא ידע, שיהיה ערב נעים, שיהיה ערב נחמד. בעצמך אתה מדבר עם השם. תנסה שבוע אחד, דרך כל החיים שלך משתנים מהקצה לקצה. כל החיים שלך משתנים. רק לדבר עם השם. מחכה לנו השם. מחכה שנדבר איתו. הבית כנסת, תפילות, זה רק התחנה, זה כמו רכב חשמלי. אתה מטעין אותו, יאללה, סע עכשיו 400 קילומטר. אז צריך להמשיך לדבר עם השם. אתה טענת את זה. בבית כנסת אתה מטעין את עצמך. שחרית, בלכה חרבית. תמשיך לדבר איתי, אומר השם. אל תשאיר אותי בבית כנסת אליך. קח אותי איתך לכל מקום. כל מקום שתבוא, אבוא אליך. יבוא אליך. אני אוהב אותך, מה אני אעשה? לא יכול בעדיך, אומר השם. לא יכול שאתה רחוק ממני. זה היה הכוח של יוסף. לכן יוסף הצדיק זכה להישאר בשמחה, זכה לאור גדול שאף אחד בעולם לא זכה לו. החושך שלו היה גדול, אבל הוא זכה להחזיק בחושך. לכן הוא משיח בן יוסף. רבי נחמן מברסלב, משיח זה מלשון משיח, מדבר עם השם. כל דקה וכל רגע שאתה יכול. אתה רק תרוויח מזה. שכחת לדבר עם השם, אתה הפסדת. דיברת איתו, הרווחת. לא משנה עכשיו אתה דתי, אתה חילוני, אתה צדיק, אתה רשת, זה לא איזה קשר בכלל. אתה פועל השם, דבר איתו. לכן תחזק בעזרת השם, דיבורים קדושים, הקדוש ברוך הוא, חנך את המשפחה גם ככה, דבר עם השם, דברו עם השם. תראו בעזרת השם איזה ניסים ונפלאות יהיה לנו, כמו שלנו בחנוכה, שמעשה לנו ניסים ונפלאות, יעשה לנו גם בדור שלנו ניסים ונפלאות, בעל הטבע יעשה לנו. הקדוש ברוך הוא יברך שמו, יושיע אותנו ויגאל אותנו גאולות עולמים. כן יהי רצון, אומר אמן. רבי חנן בן עקשיא אומר, הקדוש ברוך הוא, זה כל זמן מצוות שנאמר, עבד זמן צדקו, יגדיל תורה